אז אני עכשיו מחרבות וסנדלים. אני אוהב סנדלים. סנדלים תנ"כיות. תמות כבר, תתאבד. תקפוץ מבין. אוקיי. טוב, זה טוב, אני לא יודע מה זה אבל טוב מאוד. בוא נהיה הכי שמנים, אני רוצה לעשות אותי מכוער. בוא נעשה אותנו כחול, זה ממש כיף. כמו בכל משחק, אתה רוצה להיות תמיד הכי מכוער. האמת, בפיפה אפשרי גם, אבל זה מאוד קשה. מה אני עושה? מה זה? אין לי שיער בכלל. אוי, קופירייט, אמרת פיפה באמצע. קופירייט. מה זה? למה? כי אמרת פיפה, ואתה לא משחק בפיפה. קופירייט, סתם. למה? מה צריך? למה? אסור? לא יודע. אני סתם אוהב להציג. נו, לך, תמות מבניין גדול. יופי, לפחות לא מתתי. פשוט יפה. טוב, סקיל. נעשה את 5 ג'יזוס קרייסט. סטגח. ג'יזוס. סטגח. סטגח. ככה מנצחים. סטגח. טורנט. לא, איך הגעתי לטורנט? סטגח. מה הקשר טוב? לא, גם אני האמת לא ידעתי. סטגח. מה זה תגח? תגיח. טוב, שכחתי את השם, איך אומרים את זה? איגל, לא, אידיוט. איגל, יופי, איגל. אני אפילו לא יודע מה אמרתי. טוב, יאללה, בוא נראה. מה אתה מחפש? מה זה רח? אוקיי, I cannot be defend. יאללה. שתזכה לשנה יופי. עד 120 עריפת ראשים. 1000 גולד. בטן מרט, אקס אנד פלו. I need a armory low laser. טוב, נעשה אותו. באטל אקס, level 1. בסדר. דמג' יש? מראה 6. אוקיי, לא כזה עושה לי. 2-4, יפה. 2-4. יפה, טוב, לא עושה לי. ביי. אוקיי. הנה לקסיקון. אוקיי, אני חייב לעשות את הטורנמנט. שיט. אני מפחד. למה אתה כזה מהיר? בוא לפה. תמות. Arena, okay. Level 1. Okay, start battle. Is there any... תצטרף. וואו. וואו, מהיר. טוב, צ'ארטק. תקשיב, הוא עשה טלפורט ממני ואחרי זה העביר אותו אליי. מה ההיגיון שלו היה פה? שרפתי אותו ואף לו הראש. זה אפשרי? כנראה. שיט, אני על כל דבר עושה מיס. כן, לך אנרגיה כנראה. לא, יש לי 35 מתוך 35, ואני בכלל אני איך קוראים למשחק הזה? חרבות וסנדלים 3. שכחתי לשנייה. טוב, בוא נראה. להציל אותו או לא להציל? טוב, סליחה, רציתי עכשיו להגיד משהו גזעני, אבל חשוב להציל. למה? כי אני כחול. מה, בגלל שחור? לא, הוא לא שחור, הוא חום יותר נכון. לא, אני לא אציל אותו, מה תדגי, סתם. טוב, בוא נראה איך אני, בוא נראה מה הוא היה. הוא היה מלאך, יופי, לא הצלתי אותו. הצלתי אותו, סליחה. טוב, יאללה, סטייל, אותי, סטרנד, תמות. הגיל אותי. בוא כי... נראה. מה הם רוצים אותי? איך אני יכול לחיות אותו? יש לו נבוט משופר עם אש. אני לא מאמין, אתה כזה משוגע. אתה ב3 או 2? המלא או... 2. לא, 2 בלי צ'יטים. שיט, עוד פעם, יס. יפה.
עכשיו ממנו טלפורט. ויופי, להציל, הוא בטח היה, איך אומרים את זה? שטן. שטן. I cannot be defend. זה היה המשפט שלו. יפה, יפה. טוב, ארמור. די, הוא יורה עליי שוריקנים, זהו, מתתי. רוצה רובלוקס. זהו, ניצח. תעבור כן. לשלוש יותר טוב. שם אתה לא יכול למות. טוב, האמת אתה יכול למות, נכון? בשלוש אפשר למות. אין לי מושג. בשלוש יש צ'יטים בכלל. לא לכל דבר צריך צ'יטים. וואלה, פאק, איך אני מצליח להחיות עוד פעם, איך אני מצליח להרוג אותם? טוב. אולי נעשה את מסע הצלחה. תסתכל, נכון מלכה, מלך מלכה? לא. משחק ככה, אבל מגיעל זה שפיכות דמים, כאילו מישהו הורג מישהו, והיא לא איתה מישהו טוב, כאילו היא כזה שפיכת דמים, כזה שפה גבוהה, מישהו עם וו. Pretty is the babe. טוב, מפגרים, מה אפשר להגיד? Game option, full screen. New gladiator. למה אני לא יכולה לשים full screen? Yes. New gladiator. Gladiator. המשחק הכי מפגר שראיתי, בן אדם... אולי פעל... בן אדם בא, קופץ מבניין, ייי! וואי, זוכר את המשחק הזה עם המדרגות? אתה מושך מישהו מהמדרגות, הוא נופל, דם, זוכר? טוב, כמה כסף יש לי? לא, מיליארד. בא לי לעשות מישהו גדול עם נבוט. טוב, אני לא אצליח מה זה? תנסה לשחק בשלוש, זה משהו מפגר, איך אני... אני משחק בשלוש. אני עכשיו בשלוש. הנה, איך פגע בי ואני לא. הנה, עוד פעם מיס. זה בגלל שאתה שחור. סליחה, מה זה הגזענות האלה, לא באמת? אין פה שום גזענות. לא, אז מה אמרת? שאתה שחור. זה גזענות. זה לא, אולי אתה באמת שחור. יש אנשים שחורים בעולם. אבל לא עד כדי כך. אנחנו עם נכבד ומוסרי, אנחנו לא צוחקים על אנשים כאלו. כן, מסכנים. למה מסכנים? שיט, פאק. מה זה דיימנד גלנס? לא, שיט, מה עשיתי? ג'אמפ? לא. יש, גודג'. מה עשיתי? יש, אני מראה, יש. יש, מיס. כל כבוד אלוהים. קוואק לאו. ספרס. כשאני עושה טונט אני אומר חמין, וכשאני מנצח אני אומר יוסק מייט. אוקיי. ביי today. מה, צריך לקנות את זה? סחרה. מה עשיתי? שמתי אותי הכי גבוה שאפשר. כן, גם אני אנס. וואי, יש למישהו נשק. זהו, הנה, מחזר. אני אמרתי משהו, I connect to be different. אני לא זוכר, תיתן נראה לי. אם תיתן ואז תרקוד, אז אתה תדע שאתה יכול לרקוד בן אדם עם בעולם. ידיים עוד שנייה והורג אותי. בן אדם עם... יופי סגי. לא, האמת הוא רק הוריד לי את המגל. well played.